תאמיני לי שלא הפסדת כלום. אומר לך, לא הפסדת כלום. אז תשמחי עליי. למה? אומר לך. פשוט תקחי את זה. זה הביטחון שלך? לא, את רואה את הביטחון שלי, מכיר אותו. אומר לך שלא הפסדת כלום. יכול להיות, נכון? אם זה צריכה, אם תהיי בטוחה בזה? לא, אני יודעת את זה. בסדר. אני יודעת איפה אני בסדר. חשבי שלפעמים קשה כאילו לראות את זה, אני באמת יודעת. לפעמים אני חושב שאת יודעת, לפעמים אני חושב שלא. בסדר. גם אני יודע, אני בסדר ואיפה לא, תתפלאי. אני באמת יודע. אני באמת עושה זומאות, מסתכל על הדברים, ואני יודע מתי אני בסדר ומתי לא. ואני, כשאני לא בסדר אני תופס את עצמי, כשאני בסדר אני בסדר. אז אל תסתרי, כאילו מה שצריך לקרות קורה, ואנחנו פשוט כמה נקודת מבט של מישהו שנפגע, קשה לו לראות את הדברים, באמת קשה, אבל אנחנו לא יכולים להכיל אחד את השני, פשוט לא יכולים. עובדה. אני מוכנה לקבל אותך על כל מגרעותיך ותובנתיך ומעלותיך. לא. הבעיה הייתה אצלך. מה הפתאום? אני אחפש מישהי שלא תראה בהתנהגות של מגרעות, שתראה בפשטות. זה מה שאני אומרת. אני לא ראיתי בזה מגרעות. ראית מגרעות. לא, אתה ראית בי מגרעות. פה אתה מתספס. קודם ראית בי מגרעות. המגרעות שראית בי, לא. המגרעות שראית בי, העירו את עיניי. אני אומר לך, זה מה שהעיר לי. זה בדיוק, וואו. זה בדיוק מה שהיה. וואו, אז אתה לא רואה כלום. אני רואה הכל, הכל. לא הבנתי בשיט. אני חושב שהבנתי הכל. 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 התייחסת לשטויות ולמניירות, זה לא שטויות, ולמה אנשים אומרים, ולמה קורה, ואיך זה מצטייר. סנש, לא ראיתי ממטר מה אנשים אומרים, לא ראיתי ממטר. ראית, אני שמעתי על המילים שלך שאמרת לי, שזה בדיוק המילים שיצאו מהפה של אביחי לגביי. לא, רגע, זה לא היה אפילו המילים שלך. אני רוצה להגיד לך משהו. זה היה המילים שלו. אני אתמול כשהוא אמר לי את זה, אני הייתי בהלם. אתה פשוט לקחת מאביחי רעל והוצאת את זה עליי כי לא רצית להצטייר בצורה שלא רצית. פשוט מאוד. זה בכלל לא היה קשור אליי. בכלל לא. זה היה קשור ב100%. ב100% אלייך, ב100%. אז אני לא בסדר. לא. אני אומר שזה היה ב100% קשור אלייך, ואת צריכה למצוא מישהו שב100% האלה יראה רק אותך. לא כמוני. מבינה? אני ראיתי משהו אחד, ואת צריכה מישהו שיראה משהו אחר על אותו דבר. זאת ההתנהגות שלך? זה הדבר שאני הכי שונאת. אוקיי. אל תספר לי מה אני צריכה. תאמין לי שאני מספיק יודעת מי אני ומה אני, ולחפש לבד. ואני ראיתי בך המון. המון. בעצם הקשר שלך עם אנשים מסוימים פה בבית מראה לי כמה אתה לא רואה ממטר וכמה אתה מתייחס למניירות ולמסכות ולהצגות ולא לאמת פנימית של בנם. אני לא סתרתי ממך כלום. לא סתרתי ממך כלום. גם את הרגעים שלי שאני חוטפת את הג'ננה שזה לא תמיד נעים לראות, וגם את הרגעים שלי שבכיתי, וגם את הרגעים שלי שאני שמחה ומפרגנת ואוהבת ונותנת ומעניקה. לא סתרתי כלום, הייתי פשוט שני. גם כשזה הגיע לקיצון ולרע. אתה רואה בחורה הצגה. אני ראיתי את ההבלחות אמת שלה. אתה לא ראית כלום. היא יודעת איפה לשחק את המשחק. אתה לא קולט אפילו. איך היא מדברת כשהיא לא לידך? אתה פשוט לא רואה. לי אין מה להסתיר. אני לא יכולה לזייף, אתה לא מבין את זה? אז כשאני מתעצבנת, אני מתעצבנת, וכשאני שמחה, אני שמחה, וכשאני אוהבת, אני אוהבת, וכשאני שונאת, וואו, אני שונאת, וצחקו לי על המימיקות, ועל הבעות פנים, ועל הצורה שאני רוקדת, ועל הצורה שאני מתנצחת.
לא סופרת את זה. אני לא סופרת את זה, אני לא באתי לשחק פה שום משחק, אתה כנראה לא מבין את זה. זה לא מעניין אותי לדרוך על אנשים, ולא מעניין אותי למרפק אנשים, ולא מעניין אותי. לא מעניין אותי. אני באתי לראות את עצמי נטו. נטו. זה בדיוק מה שאת עושה. בגלל זה אני לא עושה שום הצגה, ואם למישהו זה לא מתאים, הוא מוזמן להרוס את המזוודות שלו ולחזור הביתה, ולא להסתכל עליי. זה בדיוק מה שראיתי. סליחה? זה בדיוק מה שראיתי. מה ראית? מישהי שרואה את עצמה נטו. זה בדיוק מה שראיתי. אוי, וואו, כל כך לא הבנת אותי. זה בדיוק מה שראיתי. זה בדיוק מה שראיתי וזה בסדר. וזה גם מה שאת ראית. זה גם מה שאת ראית בי. זה מה שאני ראיתי בך וזה מה שאת ראית בי, ולכן הערת לי על מה שהערת לי כל הזמן, וזה בסדר. כי את יודעת מה? כי בתכלס אני כזה ואת כזאת. וזה בסדר. שנינו כאלה. מה שעצוב זה שאנחנו יותר דומים משנים. בסדר. יכול להיות, את יודעת, לפעמים נשים שני חלוצים דומיננטיים זה לא דבר חיובי. זה מצחיק, כי אבא שלי, כאילו, כשהייתי קטנה, הוא תמיד אמר לי, הפסל בו הוא פסל. כשמשהו מפריע לך במישהו, זה אומר שזה מפריע לך בעצמך. יכול להיות, זה בדיוק מה שאני אומר. יכול להיות. אני לא כל שואל את זה. הדברים שאתה רואה בי, שאתה לא יכול לסבול, זה דברים שיש בך. יכול להיות. מאוד. יכול להיות. ואני ראיתי אותם. אמרת לי את זה? לא. זה לא נכון. זה כן נכון. זה לא נכון. זה כן נכון. זה לא נכון. זה כן נכון. אתה ראית את זה בי לרע, אני ראיתי את זה בך רק לא טוב. קודם, קודם מי שהעירה את העיניים על זה, הייתה את. את זאת שקודם כל פתחה את זה. את היית זאת שפתחה את זה. על מה אתה מדבר? על האוטו? את. על האוטו ועל החמימו ועל הכל. הכל זה היית את שראית. תקשיב, החמימו זה היה נטו עליך ועליי. החמימו היה קורבן בכל הסיפור. נכון. בגלל זה תפסתי את עצמי והלכתי להתנצל בפניו. כי זה בכלל לא היה קשור אליו. זה היה קשור נטו אליך. אתה לא גרמת לי לרבע תחושת ביטחון ממה שהגיע לי וממה שאני הענקתי לך. דן, אני יכולה לתת לך, אפשר לעשות פרק לקט מהפעמים בה גרמת לי להרגיש שאני צריכה להרגיש חוסר ביטחון ולא בטוחה במקום שלי ולא בטוחה במה שעלול להתחיל להתפתח מאיתך. המקום שלך באמת לא בטוח. סבבה, ואתה גם... הוא באמת היה בגדר בחינה. זה באמת, זה נכון. גם בגדר בחינה, אם אתה מנהג במישהו, אתה מתנהג בצורה מסוימת. אני התנהגתי... לא, דן, אתה מתנהג בצורה מסוימת. ואתה בכלל לא התנהגת בצורה הזאת, ואני לא בחורה כנראה בכלל. אני התנהגתי בצורה, באמת, אני אומר לך, ואני יודע להעביר לעצמי ביקורת, ואני יודע שהיום הייתי לא בסדר, ואני יודע מתי אני לא בסדר ומתי אני כן בסדר. אני הייתי איתך חשדן וקפדן, ואני גוננתי לך, ואני רציתי אותך, ואני הייתי לידך. אני יודע. ואני זה שקודם, נכון, במקרה הזה אני זה שקודם אמר זה לא מתאים. אבל באותה מידה זה יכול להיות הפוך. וגם זה בסדר. אבל אני זה שאמרתי לא, וזה... אני יודע, לפעמים כשאומרים לך לא, אני יודע כמה זה יכול להוציא אותך, אני יודע שזה יכול להוציא מאיזון, אני פשוט כל כך מכיר את זה. אני לא הייתי תמיד בצד של הכן. יצא לי להיפגע, יצא לי להיות לב שבור, אני יודע איך זה מכיר, אני יודע איך זה מרגיש. אתה יודע מה? חברה שלי זרקה אותי ואהבתי אותה בטירוף. באמת, כאילו, וידעתי שהיא הולכת לזרוק אותי, ידעתי שזה קורה. פשוט ידעתי שזה קורה. הסתכלתי ואמרתי, דן, קח צעד אחורה, תגיד לעצמך, זאת האישה שאתה רוצה לתך, היא הבן אדם שלך. ולא יכולתי לענות את עצמי, אפילו שאהבתי אותה וידעתי שאני פשוט כלום לידה. אז זה מה שאת צריכה לעשות עכשיו, כאילו, אין, אמרת לי כל כך הרבה, באמת, אמרת לי כל כך הרבה מילים רעות. תקשיבי, גם הרבה מילים טובות, קחי את המילים הרעות שאמרת לי. גם אתה אמרת לי. נכון, לא. וואו, אמרתי לך את הדברים הכי קשים שאמרתי לבן אדם. וגזמת. לא, אמרתי לך את המילים הכי קשות שאמרתי. תאמיני לי, אני אמרתי את זה ואני לא ישנתי בלילה. אפילו שלידך לא מצמצתי, ואפילו שחשבתי שהכל הצגה עדיין, לא ישנתי בלילה. בסדר? אפילו שבאמת הייתי משוכנע שהכל המצלמות, הכל הצגה, עדיין היה קשה לי עם זה. ואני עדיין, כשנעלמת היום, אני אמרתי איפה אני לא יכול עם הדבר הזה. ואני ראיתי שנעלמת, אני רואה את זה. פשוט, אני רואה את
את הדיבורים שלך, אני רואה הכל, את הדיבורים שלך לאינדה, את הריקודים שלך, אני רואה הכל, את הכל. אתה חושב שבאמת הכל קשור אליך? וואו, די, נו, אל תחמיא לעצמך כדי כך. שני. די, נו. שני. יפה. שימי לב, שימי לב להיעלם לזה. די, אבל תיכנס קצת לפרופורציות. שימי לב להיעלם לזה. שנייה. שימי לב להיעלם לזה. שימי לב להיעלם לזה. אינדל היה חבר שלי מלפני הכל. שימי לב להיעלם לזה. ורקד אצלו בדיוק ככה, בפעם הקודמת. לא הריקודים פה, היום לא היה כלום. היום לא ראיתי כלום. היום פה לא ראיתי כלום. שחרר. לא ראיתי כלום. היום לא ראיתי כלום. אני לא מדבר על היום. לא מדבר על היום. אם זה מרגיע אותך. קחי אבל, מה שאמרתי עכשיו, את הדיבור הזה, את השליליות, קחי אותו, תעצימי אותו. תעצימי את השליליות. זה... את יודעת, אני אף פעם לא רוצה שבן אדם יראה אותי באור שלילי, וזה מה שגם, כאילו, אולי כל הזמן דוחף אותי... כבר לא יעזור לי כלום. אין לי מה לקחת אפילו לביקורת הדברים שאתה אומר לי, כי אתה כבר כל כך בראש שלך. תקשיב. כשאתה מחליט על בן אדם א', אוקיי? שיש איזשהו קאט של דברים, לא משנה באיזה סוג של מערכת יחסים, ואתה החלטת עליו כבר א', ב', ג', אחר כך, לא משנה כבר מה הוא יעשה, אתה תראה א', ב', ג', וא', ב', ג' רק יתעצם לרעה. אבל א', ב', ג' שלנו מתחיל באופן חיובי. שנייה, לא. אתה כבר לא יכול לראות בי שום דבר טוב. אתה לא יכול. ואני גם כבר לא מצפה, ואני גם כבר הפסקתי לנסות. באמת, אני פשוט כבר הפסקתי לנסות. אין לי טעם. זה גומר לי את האנרגיות. זה מתיש אותי. זה מחליש אותי פיזית ומנטלית. אין לי סבלנות לזה יותר. אני כבר הפסקתי לנסות מזמן, מאז השיחה היום. הפסקתי. אז כל מה שאתה רואה עכשיו, אתה כבר בראש בתהליך דמוניזציה כלפיי, שאתה כבר לא יכול לצאת ממנו. אתה כבר לא יכול לצאת ממנו, כי בראש שלך אני כזאת סתמית ומפלצת ואגוצנטרית והצגה ומימיקות והבעות פנים ואלה ואחת דברים שאתה רוצה לחשוב על עצמך עליי שהם לא נכונים, אבל אתה כל כך בטוח בהם שזה כבר כל מה שאתה רואה. כמו שאני עד לפני יום אחד ראיתי באביחי רק דברים טובים. הייתי בטוחה שהוא חבר שלי, הייתי בטוחה שהוא בן אדם מדהים ואינטליגנט ואינטלקטואל וקשוב ושאפשר לדבר איתו ושאפשר לצחוק איתו ושאפשר רק ללמוד ממנו. בום! ביום אחד, ואז 24 שעות אני קולטת רק דברים רעים על הבן אדם הזה. אני רואה את הפרצופים, אני רואה את הלחשושים, אני רואה את הסטלבטים, אני רואה את הצביעות, אני רואה את הזיוף, אני רואה את ההצגה, אני רואה את האסטרטגיה, אני רואה הכל, בשניות. אני כבר לא יכולה לחשוב עליו אפילו דבר טוב אחד. וזה נמנעתי היום אפילו מלהגיד למען מה אני חושבת. אמרתי, תקחי את ההחלטות שלך, תעשי אותם לבד. אני לא רוצה שתהיי מונעת, לא מהדעה של אורנה, לא מהדעה שלי, ולא מהדעה של דן. תחשבי לבד עם עצמך. ואת יודעת מה שאני חברה שלך, אני אוהבת אותך, אני מכבדת אותך. אני אקח בר בכל החלטה. לא אמרתי לה מילה. לא אמרתי לה על זה שהוא אמר לי כמה יפרחה בעיניו. כמה לא אינטלקטואלית. תקשיבו, אמרת דברים קשים אליה. אני לא פה בשביל לסכסך בין אנשים ולטפטף להם רוע. זה ממש לא האופי שלי. ממש לא. ממש לא. אתה לא מכיר אותי בכלל. אתה כאילו החלטת עליי איזושהי החלטה, ומאז אתה רואה נטו את זה, אז באמת, אני באמת הפסקתי לנסות, אני פשוט הפסקתי לנסות לרצות אותך, כי זה פשוט לא עוזר לי בכלל. אל תרצה אותי. נתחיל מזה. זה לא... שא' ב' ג' התחילו לטוב. א' ב' ג' שלי התחילו לראות את העיניים הארוכות שלך ולראות את הגובה שלך ואת האופי שלך. ככה התחיל א' ב' ג'. ככה זה התחיל. לא לשלילי, זה התחיל לטובה. רק לטובה. הייתי רק טוב. וכשאמרו לי על המגבת ועל הדברים זה הצבן אותי. אל תשכחי את זה. אני ראיתי רק טוב ולא הבנתי על מה אנשים מדברים. מה לא באתי לספר לך? אני הלכתי והשתלחתי. מה לא באתי לספר לך? שאני הייתי שם כל הזמן. מה לא באתי לספר לך? את סיפרת לי על זה, אני לא ידעתי על זה, את סיפרת לי על זה, ואני הלכתי והתייחסתי לדברים בהתאם. בסדר. וכשהלכתי לאביחי, לחזי, אני אמרתי לו, חזי, אחרי שגם כאילו הייתה ראש בת בית מדהים, אבל שבר אותי התנהגות שלך לשני. אפילו שהייתה לו בסדר שני, אני מפרגן לך. ושני, ואני ראיתי בך רק בסדר. רק דברים טובים. המרחק שתפסתי ממך, הוא היה על אי הבנה, אולי על הבעיות פנים שבאמת הם חלק ממך ולא הבנתי אותם. הרבה דברים. גם היום, גם במצב הנוכחי, גם עם הכעס וגם עם... אני לא נותן לאף אחד להשפיע עליי, לא על אורנה, לא לאביחי. וגם כשאת נעלמת מהמסיבה, אני חשוב ללכת להביא אותך למסיבה. וכשצוחקים עלייך ושמדברים עלייך, אני אומר, חבר'ה, קאט עם הדיבור עליה, לא מעניין, נקסט.
נקסט. ואת יודעת מה? אני כל פעם, כל מקרה לגופו, אני מסתכל החוצה ובודק. זה סתם, אני אתן לך דוגמה הכי טיפשית שהייתה היום, והיא באמת דוגמה טיפשית, אז קצת כואב לתת אותה. אבל היום שביקשת משם שלוק, אז אמרו, אז כאילו שם יצא דפוק, כאילו, אמרתי שם דפוק, כאילו, מה הוא לא נותן לשלוק? ואז אמרו, אבל מה היא מבקש? תקשיבי. אז אמרו, אבל מה היא מבקש? אמרתי, אחרת, בוא'נה, תפסיקו. הבקשה, שלוק, הכי לגיטימי, עזבו אותה. זה כן, אבל תעזבו אותה. כולו ביקשה שלוק, כאילו, זה לא שאמרתי, כן, אני מבקשת תמיד. כולו בשביל שלוק, היא בסדר. בסדר, כי מחפשים אותי על כל דבר. מחפשים אותך, נכון? סבבה, מחפשים אותך, נכון. ואפילו שמחפשים אותך, ואפילו שהייתי יכול לזרום, אני מסתכל על הדברים החוצה ואומר, היא בסדר, כולו ביקשה שלוק. נכון, זה מקרה טיפשי. זה מקרה טיפשי, ועדיין אני אומר. גם היום על כל מה שהיה. סבבה. היום על כל מה שהיה זה לא היה נראה שזה מה שאמרת. זה לא היה נראה. זה לא היה נראה. יכול להיות. כל מה שאמרתי, הדברים שאתה יודע, לא מסתירה ממך כלום. גם אני לא מסתיר ממך כלום. אני אמרתי לך את הדברים הכי רעים שאמרתי אי פעם למישהו. אני אמרתי את הדברים הכי ישירים שאמרתי. אני לא חושבת שאתה לרגע שוביניסט, ואני לא חושבת לרגע שאתה מונע מרוע. פשוט יש לך בעיה שלפעמים אתה מונע מחנפנות ופחדנות, ואתה פוחד להצטייר א', אז אתה זורם דברים של בן אדם. אז אם הייתי יותר חכמה, אז את, שראית את המבטים של מעיין אליי, שידעת את זה, את יכולה לדעת שהמקרה הזה יותר רגיש. ידעת את זה. אני לא יודעת אם אתה איזה שודר ומה היה. אוקיי? אתה אחר כך באת ודיברת וראית שהסכמתי עם המילים שאמרת. סבבה. זה לא היה צבוע לשנייה. אז, אתה יודע שאני לא ממציאה שום דבר, נכון? אבל את יודעת, את יודעת שזאת לא הגישה שלי. את יודעת שאני אומר את זה לאביחי, וכששתקתי שם, כל השיחה שתקתי בסוף, שתקתי, כי ידעתי שמי אני, מה אני יכול להגיד לו? אביחי, והוא עושה את הכל בשבילה, ובסוף הבחור רוצה אותי, מה אני יכול לעשות? זה מוציא אותך מהזרה. אבל זה מה שהיה. עכשיו זה כבר לא קיים. ואני, תשמעי, בתור מעריץ של אביחי, סבבה? מעריץ שלו. אני, בתור אוהד שלו, לא יודע למה. ולמה? הבן אדם לא הפסיק לסתור את עצמו ביום שהגיע לכאן. הוא רק מדבר על אמת וכנות, והכל בפרצוף. אין לו שום דבר הכל בפרצוף. הכל אצלו זה אחד בפה, אחד בלב. ואפילו כשאני ניסיתי לסדר את העניינים, אמרתי, תגיד, מה הבעיה שלך איתי? מה הייתה התשובה שלו? שחררים ממני שנים. וואו, איזה מאצ'ו אתה. וואו, עומד לי ממך. באמת, איזה גבר יצאת. שאמרת לי, שחררי לי, במקום לבוא ולבדוק איתי מה הבעיה. ואתה יודע משהו? בדיוק הסרטון המאפן הזה היום הוכיח לי כמה הוא בן אדם פתט, כמה קשה לו עם זה שאני בחורה שלא פוחדת ממנו, ולא פוחדת מאף אחד, ולא פוחדת מגברים, ולא פוחדת מנשים, ולא פוחדת להיות עצמה, ולא מתחנפת, ולא מלקקת לו, ולא משנה את האופי שלה כדי שזה יהיה לו יותר נעים באוזניים ובעיניים. פשוט מאוד. פשוט מאוד. זאת הבעיה שלו איתי. זאת הבעיה האמיתית שלו איתי. הסרטון הזה מראה את הפחד של אביחי מהמציאות, את הפחד של אביחי מנשים, פתטים. וואו, דן, תפקח את העיניים שלך. רגע, תקשיבי, את הפחד שלו מזה שלמרות כל מה שהוא, מעיין לא תרצה אותו, והרבה נשים אחרות לא ירצו אותו כי יש לו 100% נכות. נשים לא ירצו אותו לא בגלל הנכות שלו, אוקיי? סבבה, אז פה אנחנו נשים לא ירצו אותו בגלל האופי שלו, בגלל הצביעות שלו, ובגלל הסקסיסטיות שלו, ובגלל השחצנות והיהירות והזכיחות המגעילה שלו, שלא מחפה על כלום. אם הוא היה פשוט נטו, היי, אני אביחי, הוא היה מדהים. כל בחורה פה יותר נופלת לרגליו, אבל הוא דוחה. בסדר, מה? דווקא אתה, אם מדברים על זוגיות ומגבלות, אמור להבין את זה. אמור להבין את זה, כי שם אין זכיחות. אז דווקא אני יודע והוא לא הסתיר את זה, הוא אמר, הוא אמר, מה זה לא יכול לנהוג על אוטו כזה? אני לא יכול לנהוג על אופניים, על הקורקט, על אוטו, לא יכול לישון, לא יכול להשקיף את הילד שלי לישון. למה? אני לא רואה. הוא אף פעם לא הסתיר את החולשה שלו, הוא אף פעם לא הסתיר את הפחד שלו. כשהוא זכוח, ברור לי מאיפה זה בא. ברור לי הפחד, ברור לי. ואתה יודעת מה? אני חושב שאם זה לא היה ברור, אולי מתנגח, אבל אני רואה את זה.
יכול להיות שהוא יכול להיות, זאת המגננה שלו. זה מדהים, באמת. עוד פעם, זאת המגננה שלו. יש לי הרבה דברים גם טובים שאני חושבת עליו. זאת המגננה שלו. הוא יכול להשתמש בהם, יש לו כל כך הרבה כלים, והוא בוחר לזרוק את כולם לפח בשביל שואו, כל כך מאפן. זה פתטי. ולך, שני, תראת מה? באמת. לפעמים יש לי שיחות איתך, ואני מסתכל עליך ואני אומר, בנה, היא כזאת פשוטה וטובה. אני באמת חושב שאם... אני לא יודע, אולי אני פשוט טועה. באמת אולי אני טועה, אבל אם היית את, 100%, ב-100% ביטחון, מהרגע הראשון, צוחקת רק מתי שבא לך, רוקדת רק מתי שבא לך, מדברת בפשטות, לא מהירה, סתם, כי את בסדר עם עצמך, בטוחה בעצמך. די, הפסקתי להעיר לאנשים ולתקן אותם מזמן. too late. אבל אתה... מה זה too late? תגיד לי, נראה לך אני סופרת מישהו? מה זה too late? קיבלת את הביקורת. די. אבל גם אנשים צריכים ללמוד להתקדם הלאה. אני רואה שאני מתקדם. נתת לי ביקורת, קיבלתי אותה, אז כאילו, אתה להגיד לי את זה. לא, זה מחרפן אותי. אבל זה מחרפן אותי. כי אתה כאילו נתפס לדברים שכבר קרו לי לפני מיליון שנה בראש שלי. כי היום הייתי יוצאת הכי גדולה, היום הייתי יוצאת הכי גדולה. אם היית שותקת, נותנת לזעם לעבור. שתקתי. זה לא נראה. וואו, אתה לא מבין אפילו כמה שתקתי. זה לא נראה ככה. תגיד לי, אתה ראית מה הוא אמר? אני אלך להביא חייל, אני אלך אליה לפני שאורנה תכניס אותה הפרשת חלב, ותאמיני, לא בגלל אורנה. זה לא מה שאני אמרתי בכלל. זה אפילו לא המשפט. מה אמרת? זה אפילו לא המשפט. מה אמרת? זה התחיל בזה שאמרתי, אביחי אמר למעיין, בואי נלך לדבר על זה, ואורנה הולכת מאחוריהם, כאילו בחייאת רבאק, מה את קשורה? הוא רוצה לדבר את הרגע לבד. זה היה א', בואו נשים את המשפט הזה בצד. אין לי בעיה להגיד מה אני אמרתי, אני לא מסתרה כלום, אף אחד לא מחצוף שלי. למה נדבקת? למה? בשביל להיות בפריים של משהו שלא קשור אלייך בכלל? לחתיכת מאפנה. אוקיי? זה היה א'. משפט שני, היה כשעדן ושם התחילו לדבר על זה שזה עוד יותר מעציב אותם נשים שמקטינות נשים. אני כן, כל ההצגה שלה שהפרשת חלה, אני כבר לא קונה אותה. זה מה שאמרתי. וזה גם בדיחה פשוט ביני לביני, עזוב. אתה לא מבין את זה, כי זה באמת היה. את זוכרת איך צעקתי עליו? זוכרת איך צעקתי עליו? אמא שלך זונה, אתה לא תקרא לב? לאמא שלך תקרא זונה, ואל תדבר ככה. את זוכרת איך צעקתי עליו? את יודעת בגלל מה זה היה? לא כי זה פוגע בי, כי כל מי שקרא לאמא שלי זונה, אני לא רואה את זה, אני קורא לאח שלי בן זונה. את יודעת למה צעקתי עליו? בגללך. אז אל תבואי ותגידי לי שספרתי מישהו, אל תבואי ותגידי לי את זה ככה. הסיבה היחידה שלא רציתי אותך, תסתכלי עליי. עוד פעם אתה אומר את זה, די, תפסיק להגיד לי, אני לא רוצה לשמוע את זה יותר. אז אני לא אומר את זה יותר. אבל את חייבת להבין, אתה כאילו נהנה מזה. לא. אתה כאילו כל פעם מחדש מייצרת את השיחות האלה, כדי לגרום לי לסבול, בגלל שאתה לא מפסיקה אותי, בגלל כמה שאני בן אדם היום ונורא, תפסיק לעשות לי את זה. די. אני יושבתי פה תקשיב, זה כבר פעם שלישית ברצף שאתה עושה לי את זה. אני יושבת בחדר ולא, אתה בא להגיד לי, אני רוצה לדבר איתך בשביל לספר לי עוד פעם תקציר האירועים, כמה לא היית מעוניין בי. עכשיו אני שוב מדבר לך, אתה בא, מתנגב, לוקח את המיקרופון בשביל לספר לי עוד פעם כמה לא היית מעוניין בי, בגלל כמה שאני מכינה. אני לא מבינה מה אתה נהנה מזה? אני לא נהנה מזה. אז מה אתה רוצה בחיים שלי? אני רוצה לשים את המדעים במקום הנכון. אבל שצם את הדבר במקום הנכון, שחררתי לך, עזבתי אותך, מה אתה רוצה ממני? באמת? מה אתה רוצה ממני? מה? כשאני טובה אליך זה בא לחברה. כשאני מתעלמת ממך זה בא לחברה. כשאני מנסה להיות בסדר ואנחנו יושבים ביחד ואני סותמת ידך כי אני כבר לא יודעת איך להתנהג לידך, כי אני מרגישה שכל דבר שאני עושה הוא פסול בעיניך, זה גם בא לחברה. מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? מה? ספר לי. באמת, ממה אתה כל כך נהנה? אני לא נהנה מזה. אז מה אתה רוצה? מה? אני רוצה שתביני שלא התכוונתי ושלא פחדתי, אני פשוט רוצה שתביני את זה. בסדר. זהו. ואני לא רוצה שתבכי, אני באמת לא רוצה שתבכי ואני לא רוצה שתבכי. אז תפסיק להגיד לי את זה כי זה מטריף אותי, די נו. סבבה, אני אפסיק להגיד לך את זה. וזה איכשהו פעם ראשונה שאנחנו מדברים ואני מרגיש שאין לך מימיקות בפנים שלא קשורות לרגש שלך. וזה אפילו קצת מרגש אותי. כי אני תמיד מרגיש כל השיחות שלנו שהמימיקה של הפנים שלך פשוט לא קשורות לרגע, וחוץ מהפעם הזאת. אז תני לי בפעם האחרונה שאני עושה את זה, פשוט להגיד לך שאני פשוט רואה אותך פה וכואב לי,
כואב לי שנוצר הדבר הזה. ובאמת לא התכוונתי ולא פחדתי. באמת לא התכוונתי. אולי זה נשמע יותר רע, אולי זה יותר פוגע, אבל לא התכוונתי. באמת לא התכוונתי. באמת לא התכוונתי. אני יודע שזה אכזרי, אני יודע שזה רע, אבל לא התכוונתי. ואני שונא את זה שמצטער פה איזה משהו לא רוצה לגרום לך לבכות. זה לא המטרה שלי. זה באמת לא המטרה שלי. זה לא מה שאני רוצה. אני רוצה שתפתחי דף חדש בבית הזה ושתרגישי בנוח. אני מאוד מרגישה בנוח. כן. אני מאוד מרגישה בנוח, כי אני פשוט לא שמה זין על אף אחד מכם יותר. כי אני מרגישה שכל מילה טובה שאי פעם נאמרה לי פה הייתה פשוט זיוף. אני כבר לא מאמינה על אף אחד, ואתה היית הבן אדם היחידי שאני שמחתי עליו. היחידי. ואתה יודע משהו? עדן, פספסתי אותה על מיליון. על כלום, על שטויות. בסדר. כל דבר נראה ממקום אחד ככה וממקום אחר ככה. בסדר. עדן עכשיו כאילו נראית ככה. מהרגע ראשון הייתה בסדר איתי. אני כל הזמן אמרתי לכולם, תראית מה? אמרתי לעדנה, אמרתי לעונה שעדן, שתלך שלי מאוד בסדר, עדן היא בסדר. אני יודעת. תראית מה היא אמרה לי? אני לא מבינה מה אתה רואה בסדר. תראית מה אמרתי לה? היא פשוט בסדר. אני יודעת. היא פשוט בסדר. גם לי הייתה שיחה כזאת עם אורנה. כי זה לא משנה לי, אני עושה את הבחירה שלי על כל אחד. וגם איתך אני יכול לתקן את זה. אנחנו יכולים לתקן. אתה לא רוצה. תתפלאי. אני מנסה. את לא יודעת. את פשוט לא יודעת כמה אני רוצה. את פשוט לא יודעת כמה אני רוצה. שתגרמי לי להגיד פיקס, בום, וואו. את לא יודעת כמה אני רוצה. וכל פעם זה מרגיש לי בדיוק אחרת. אני יודע שקשה לך. אני יודע שדורסים אותך פה. אני יודע את הכל. אני יודע איך זה. אני לא יודע איך בכלל את סופגת את מה שאת עוברת. אני לא יודע איך את סופגת את זה. אני לא יודע איך את עוברת את כל הקושי הזה, את כל השנאה הזאת. לא יודע איך את סופגת את זה מכל הצדדים, כל הזמן. לא יודע איך את עושה את זה. אין לי מושג. זה באמת גורם לי להבין כמה משקעים היו לך מילדות שאת מוכנה לספוג את כל הדבר הזה. לא יודע מאיפה את מביאה את זה. כל פעם שקורה משהו, אני מצפה ממך, כל פעם מחדש, לעשות את הדבר הנכון. כל פעם מחדש, אני מקווה שאתה עשית את הדבר הנכון. כל פעם מחדש אני רוצה שתצאי ווינרית. כל פעם מחדש שאני כמעט מרגיש אידיוט. אני יודע שאת חושבת אותו דבר. אני יודע שאת... אני הבנתי כבר שכל הראייה שלך לגביי היא כבר ברורה לי. ועדיין, כל פעם אני מקווה שתצאי ווינרית. כל פעם, זהו. איזה ברורה, אתה כנראה מפספס על מיליון. אני לא מפספס כלום. הראייה שלי עליך היא חיובית. אני יודע, אני אמרתי את זה. נכון, אני יודע שהיא חיובית. יש דברים שמפריעים לי. אני יודע שהיא חיובית. לא הסתרתי ממך כלום. אני יודע שהיא חיובית, ובגלל זה חשוב לי אבל לדבר איתך. לא כי היא שלילית, כי היא חיובית, אני יודע את זה. גם אמרת לי שאיכשהו הבן אדם היחיד שאת מאמינה לו בבית זה אני. וזה נגע לי, וזה חיב לי, וזה... ובגלל זה רצתי היום באמצע המסיבה לקרוא לך. רק בגלל זה. וזה חיב לי, זה יותר דרס אותי מהכל. כי לא תמיד דיברתי עליך טוב, ועדיין אמרת לי את זה, וזה חתך אותי. אז אני אומר שכל פעם מחדש, הציפייה שלי ממך היא שתעשי את הדבר הנכון. ועם כל הקושי שלך, שאני לא יודע איך את מתמודדת איתו, אני מצפה שתעשי אותו בפשטות, באמיתיות, ברגש, דן, אין לי משהו אחר להציע חוץ מעצמי, בסדר? אני לא יכולה לשנות את מי שאני.
לא יכולה. אני יכולה לקבל ביקורת, אני יכולה להבין, אוקיי, אנשים לא רוצים שיתקנו את העברית שלהם, זה מפריע להם. קיבלתי. הפסקתי. אחלה. אף אחד אין בהם תיקון של עברית, אף אחד. אחלה. אוקיי. הבנתי. אמרתי לך כבר שאני לא יודע איפה לשים את האצבע. לא יודע איפה לשים את האצבע. אז אתה מבין שכאילו אין... יש. אין לי גם מה לעשות עם... אין. יש, אני לא יודע מה. שוב, אני לא יודע מה זה. אני לא יודע מה זה. אולי שתצאי תראי, אולי לא תראי, אולי תסכימי עם זה. כשזה קורה בכיתה א', ו', אין. כשזה קורה בגיל 26, יש. אז תבדקי את זה. ואני לא רוצה אבל ללכת בביקורת, כי אני כבר הבנתי כמה זה כואב. אני לא מאשים אותך. אולי טלינה היום אמרה לי, אבל זאת היא, הבנות פנים שלה, זאת היא, אני לא כועסת עליה. אז אמרתי, אולי אני פספסתי, אולי אני לא ראיתי. יכול להיות שזה זה. יכול להיות שזה הבעות פנים, יכול להיות שזה הדיבור, אינטונציה. זה שאני מרגיש מה היא מדברת, אני כאילו, כשאני מדברת עליי, היום אמרת לי, יהיה לך רע, יהיה לך... אבל אני לא זוכר מה אמרתי. לא, אמרתי, תכף המצב הכל... לחשתי, כי לא רוצה שישמעו אותי. לא, תכף, אמרתי, למה היא מדברת עליי ככה? זה מפחיד אותי. למה היא מדברת עליי ככה? מה היא בחוג תיאטרון? לא, היית הכי דרמטי בעולם. אתה היית הכי דרמטי. לא, אתה היית הכי דרמטי. אני פשוט לחשתי, כי הדלת מאחורי הייתה פתוחה, ולא רציתי שמישהו יכנס וישמע. בחרתי לחוש, פתאום בחרתי. אמרתי, למה בלחש? למה בדרמה? למה לא בפשטות? למה לא בפשטות שאת מדברת בעכשיו? הפשטות הזאת עכשיו, תקשיבי, תקלי אליי, הפשטות הזאת עכשיו שלך, שאת מדברת בעכשיו, הפשטות הזאת לא יצאה ממך חודש. הפשטות הזאת לא הייתה. היא לא הייתה קיימת. אני אומר לך, לא בהבעות פנים, לא בהתנהגות, לא בצחוק, לא בכתפיים שלך, בכלום. היא לא הייתה קיימת. הבעיה הזאת שיש לך עכשיו לא הייתה קיימת. לא הייתה קיימת. הבעיה הזאת שלך עכשיו לא הייתה קיימת. איך שאת מדברת עליה עכשיו לא היה חודש. באף שיחה שלי איתך, 10 שיחות האלה המאפנות שביקרנו אחד את השני, לא דיברת אליי כמו שאת מדברת עליה עכשיו. אולי זה כן אני שקורה, אני לא רואה את זה, אבל באף אחד מהשיחות לא דיברת עליה ככה. בסדר? אני יודע. ואיכשהו... שב כבר פשוט, בן אדם נורמלי. לא, כפו לי הרגליים שגמורות. תשב על זה, מפגר. אני כפו. אז תשב עם הרגליים בתוך הבריכה. מה, אתה מטומטם? תשים את המיקרופון כלומר שפוי. איכשהו, אני מוצא את עצמי כל פעם בסיטואציה הזאת, כי אני לא רוצה לוותר. אני באמת לא רוצה לוותר. בסדר, אני לא רוצה לוותר על נועם ועל פשטות. אני לא רוצה לוותר על זה. אז אני חוזר ואומר את הדברים. אני הולך מפה ואני לא יכול לראות אותך נשארת בבריכה לבד, זה גומר אותי. אני לא מרגיש אשם בכלום, ועדיין אני מרגיש אשם בהכל. אתה לא צריך. הרי אני שהייתי מחרידה לו. נכון. זה נכון, אני אף פעם לא מחריד, אני מדהים. אמא שלי אומרת שאני מושלם. אוהב אותך, אמא! ו? מציעה טובה.